שומעים? סבא. סבא באנגלית? So Tal here lost a poker match on poker night. So his punishment is getting that haircut. Come closer. Check that shit out. That's right, niggas. Great haircut. Next time we're going to play, and he's going to lose, obviously, we're going to draw a penis on his head. עכשיו בעברית, לכל החברים הילגים של טל, הוא הפסיד בפוקר, וזה מה שהוא צריך לשלם. בבקשה. אני אומר, אחלה. מדהים, לא סתם. בואו נשפר את זה קצת. Fuck you, motherfuckers. סבבה. מוכן? מה קורה? מה איתך? אני עומד באמצע השכונה, אחי. תביא חיוך יפה. מישהו פה הפסיד לפוקר, אחי, אז סיפרנו אותו. נקרא זה ככה. כן, אחי. מה, הוא מרגיש כמו כוס, אחי. יאללה, תביא את המוכן למזדנת. כך.